שלום לכולם! שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם! ייתן לכם אור! שמחה! בריאות! הצלחה! לב טוב! גאולה! משיח! אני רואה שיש לי פה ביד פתק שאתם רוצים לומר לקדוש ברוך הוא, תודה. תודה לקדוש ברוך הוא שהציל אותנו מהקורונה. אתם יודעים שיש בעולם מדינות שעד היום סובלות מהמחלה, מהמגפה, לא הצליחו להשתחרר. כמעט כל המדינות בעולם עדיין עם המגפה הזאת. ויש חולים, ויש בידודים, ויש הרבה כאב לב. ועם ישראל הראשון בעולם ניצל מהמגפה. אנחנו רוצים לומר לקדוש ברוך הוא כולנו, לבד לבד תודה! תודה! תודה רבה אבא! תודה רבה אבינו שבשמיים! אנחנו אוהבים אותך! עכשיו כולנו נאמר ביחד מזמור התודה, תבוא על הגן! תקחו את הפתק ביד ונאמר כולנו ביחד מזמור התודה, אביאו לאדוני כל הארץ, עמדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו בירונה, ויהיו כי אדוני הוא אלוהים. הוא עשנו ולא אנחנו, עמו וצום מעמיתו, בואו שעבריו בטובה, חצרותיו בדילה, הודו לו, ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, ואדום אדום, אין לבטו. אפשר לשבת. פעם אחת פגשתי 50 אולי 60, לא ספרתי, אבל הרבה, שייחים ערבים, שבאו לשאול אותי כל מיני שאלות. ואמרתי להם, אתם יודעים שיהודים עולים לארץ ישראל כבר יותר מ-100 שנה. לפני יותר מ-100 שנה. סבתא שלי וסבא שלי עלו לארץ. לוקח את שמותך וריחמך ושב וקיבצך מכל העמים. אני בטוח שגם פה יש מי שעלה. יש פה עולים שעלו לארץ, שירימו יד. יותר גבוה, מאיפה באתם? גם אתם עליתם? ברוכות הבאות, ברוכים הבאים. גם אתה עלית? יופי, זהו, תודה רבה. אנחנו רואים, אמרתי לשייחים הערבים האלה, אנחנו רואים שבמשך 140 שנה עלו לארץ כמעט חצי מעם ישראל. הקדוש ברוך הוא התחיל לקיים את ההבטחה שהבטיח לאברהם ולמשה ולרחל אמנו. שאלתי את השייחים האלה, מה נראה לכם? אלוקים שיביא לפה חצי מעם ישראל יתייאש באמצע או ימשיך עד הסוף? לא שומע. יישאר באמצע או ימשיך עד הסוף? בוודאי, בוודאי. מה, הקדוש ברוך הוא יתייאש באמצע? לא. יש מצב שהקדוש ברוך הוא יתעייף באמצע? לא. ודאי שלא, ודאי שלא. גם אתם לא עושים חצי עבודה, נכון? בוודאי. שמעתי שיש פה תלמידים שסיימו מסכת תענית, זה נכון? כן!
מי סיום עושה את הענית? הפסקתם באמצע או סיימתם את הכל? סיימתם את הכל! ברוך השם, הם סיימו את הכל! גם הקדוש ברוך הוא יפסיק באמצע ויסיים את הכל! ברור שהוא יסיים את הכל! הוא יביא לפה לארץ את כל עם ישראל! זה מה שקראנו עכשיו במזמור. שימו לב למילים. כי טוב אדוני לעולם חסדו, ועד דור ודור אמונתו. נחזור ביחד על הפסוק, תחזרו אחריי. כי טוב אדוני לעולם חסדו, ועד דור ודור אמונתו. זהו, ככה הקדוש ברוך הוא, הוא לא מפסיק באמצע, ואנחנו מתפללים אליו ואומרים לו, ריבונו של עולם, בבקשה תביא את האחים שלנו מצרפת הביתה. לא שמעתי. תביא את האחים מאנגליה. תביא את האחים מאתיופיה. תביא אותם מארצות הברית. תביא אותם מקנדה. תביא אותם מכל העולם. תביא אותם לירושלים, לשומרון, לצפת, לתל אביב, לכל ארץ ישראל, ותבנה את הארץ מלא, וכן יהי רצון ונאמר, אמן ואמן. ביקשו ממני לספר לכם סיפור על הרב אליהו, אתם רוצים לשמוע סיפור? על הרב אליהו? ספר לכם, יש לי כל כך הרבה סיפורים לספר לכם, אבל אני אספר לכם סיפור אחד, אולי שניים. תראו, נראה אם תרצו. סיפור אחד שהיה על הרב. הרב מאוד היה נזהר בכבוד אימא, וחזר מאוד מאוחר הביתה. וכשהוא בא לפתוח את הדלת, המפתח היה תקוע מצד שני. מפתח תקוע, אפשר לפתוח? לא. אז הוא דפק חלש על הדלת, ואמא לא ענתה, אז הוא הבין שהיא ישנה. היה איתו הנהג שלו, אומר לו, כבוד הרב, תצלצל בפעמון, היא תתעורר. הרב יעורר את אמא? לא, הוא לא רוצה לעורר אותה. אומר, לא נעיר אותה באמצע הלילה. תביא כיסא, אני אחכה לה פה בחוץ עד שהיא תתעורר. לקח כיסא, ישב, רבע שעה, והיא לא מתעוררת. חצי שעה, והיא לא מתעוררת. שלושת רבעי שעה, והוא שומע שהיא קמה. מיד הוא אמר, קחו את הכיסא מפה מהר, שימו אותו מאחורה, ואיך שהיא פותחת את הדלת, היא אומרת לו, וואו, אני ראיתי שהמפתח, שכחתי אותו בפנים. וואי, אני מקווה שאתה לא מחכה הרבה זמן. ואז הוא אומר לה, רגע, אני אעצור פה, מה הוא צריך להגיד לה? הרי הגעתי, מותר? למה אסור? אבל אם הוא יגיד לה שהוא בא לפני שלושת רבעי שעה, אז מה יקרה? היא תצטער. אז מה עדיף? לשקר. מה? לשקר. לא לשקר. להגיד את האמת. להגיד את האמת? לא להגיד. מה לעשות? לשקר. או אולי? אפשר לומר משהו באמצע ככה שהוא לא שקר, אבל לא תצטער, נכון? נכון, אל תצטער! כן, הוא אמר לה, ממש הגעתי לא מזמן. ואז היא נרגעה. אבל זה שקר. זה לא בדיוק היה שקר, לא מזמן, זה לא שעתיים, רק שלושת רבעי שעה. בקיצור, העיקר שהיא לא תצטער. כל כך הוא היה מכבד אותה. ואחרי שהבנתם איך הוא היה מכבד אותה,
תשמעו את הסיפור השני. פעם אחת מגיעה לרבנית אישה אחת ואומרת לה, הרבנית, בבקשה, קשה לי נורא, תגידי לרב שיברך אותי. מה את רוצה? היא אומרת, תקשיבי הרבנית, אני כבר נשואה כמעט 10 שנים ואין לי ילדים, ושמעתי שהרב מברך וזה קורה, השם שומע, אז בבקשה שיברך אותי. אומרת, ודאי, אני אקרא לו מיד, חכי לי פה בסלון, מיד אני אקרא לו. בינתיים הרבנית הולכת למטבח, היה לה טלפון, והרב יצא מהחדר לימוד שלו, הוא לא שמע את השיחה, הוא ראה אישה מחכה בסלון, הוא אומר לה, מה את צריכה? וסיפרה לו שהיא כמעט 10 שנים נשואה ואין לילדים, ביקשה ברכה, והרב בירך אותה מכל הלב והנשמה. גמר לברך אותה, יצא מהסלון, ובדיוק אמא גמרה את הטלפון שלה, והיא רוצה שהרב יברך את האישה, היא לא יודעת שהוא כבר בירך אותה. היא רואה אותו, אומרת לו, או, טוב שאני רואה אותך, יש פה אישה שצריכה ברכה, וכבר 4 שנים, היא מדברת ומשכנעת אותו שיברך אותה בהתלהבות. והרב ראה שהיא כל כך בהתלהבות, הוא לא רצה להגיד לה, כבר בירכתי אותה, אמר, כן, כן, איפה היא? הנה היא. ושוב בירך אותה. כמה פעמים הוא בירך אותה? פעמיים. פעמיים. אותה אישה מתקשרת לאימא אחרי חודשיים, אומרת לה, כבוד הרבנית, לא תאמיני, זכיתי בהיריון אחרי כמעט 10 שנים, אבל את יודעת, יש לי דבר פלא, אני בהיריון עם תאומים, כי הרב בירך אותי פעמיים. אז אני רוצה לברך אתכם, לא פעם אחת, פעמיים. יהי רצון שתהיו חכמים, כפול, שיהיה לכם אור בלב, כפול, שמחה, כפול, תורה, כפול, שיהיה לכם לב טהור, שיהיה לכם הרבה הצלחה בחיים. לכן אני רצון ולומר הרבה ברכה והצלחה.